שלום לכולם, כאן גיא שימשי. היום אני רוצה לתת לכם במתנה את השיטה שפיתחתי במשך שנים ארוכות, שימשי יוגה. השיטה מורכבת מצנוחות יוגה, ובכל תנוחה אנחנו שוהים במשך דקה. היום אני אראה לכם את שבע התנוחות הראשונות, תנוחות מעולות לשחרור הגוף, להרגעה, להבראה שלו, לתחושות טובות בגוף ובנפש. אז אנחנו נתחיל עם תנוחת הילד. כל תנוחה אנחנו נהיה במשך דקה. אני מודד עם זמן את השהייה בכל תנוחה עם הטלפון. אנחנו מתחילים בתנוחת הילד, כפות הרגליים ביחד, ברכיים מעט רחבות. אני יושב ולוקח את הגוף קדימה, מפעיל דקה. אני נושם ומניח את הגוף בצורה הזאת. נושם, מרפא ומנסה להירגע. לא בטוח שלכל אחד, לכל מי שמתחיל התנוחה הזאת תהיה נוחה, לכן אפשר לשנות כל מיני דברים כדי להרגיש יותר בנוח. כמו למשל, אפשר להניח את הידיים בצורה הזאת או בצורה הזאת כדי להקל עלינו. בכל מקרה נשים לב שאנחנו יכולים לנשום בזמן השהייה בתנוחה הזאת, ואם ממש קשה לנו אנחנו יכולים רגע לצאת ממנה, לנשום כמה נשימות, להתאושש ולחזור אליה. כשאנחנו נמצאים בתנוחה הזאת, אנחנו רוצים להתמקד בנשימה ולהרפות את הגוף. רק לשחרר אותו, ממש כמו מדיטציה. לוקחים אוויר, נושמים ומשחררים את הגוף. אוקיי, אז הדקה שלנו עברה, אנחנו עוברים לתנוחת הילד, לתנוחת השולחן, שממנה אנחנו עוברים לפרה וחתול. אז זאתי תנוחת החתול, וזאתי תנוחת הפרה, ואנחנו עוברים ביניהם. אנחנו מקפידים לנשום לאורך כל התנועה. אם כואב לנו הברכיים, אנחנו יכולים לשים כרית מתחת. אני נכנס לחתול, האגן מגולגל פנימה, הראש פנימה, הידיים דוחפות את החזה, ואני נכנס לפרה. עובר ביניהם, תנוחה מעולה, מעברים טובים כדי לחמם את הגב, לשמן את הגב. זה מצוין לבעיות גב באופן כללי. לשים לב לנשימה, לקצב שנכון לכם. אנחנו מודדים דקה בכל שהייה. התנוחה הבאה זה כלב מביט מעלה. אנחנו לוקחים מעט את הידיים קדימה ומורידים את האגן קדימה ולמטה. כלב מביט מעלה צריך להביט למעלה עם הראש, כשמו כן הוא, אבל עוד פעם, אם יש לנו איזשהו קושי, אנחנו יכולים לשנות משהו כמו את הראש. אם אנחנו מרגישים כאב בגב התחתון, זה בסדר, זה לא משהו שהוא יפצע אתכם. אנחנו רוצים לנשום, להרפות את הגב, להרפות את הישבן ולחזק את הבטן. גם אם זה כואב לנו יותר מדי, אנחנו יכולים ללכת אחורה. ככל שתתרגלו יותר את התנוחה הזאת, ככה יכאב לכם פחות, יהיו יותר גמישים. והגוף שלכם יהיה יותר חזק, בריא, עמיד. אני רוצה לנשום, לדחוף עם הידיים את החזה למעלה, לפתוח את החזה, לקחת את הכתפיים. מי שמרגיש בנוח יכול לדחוף את הכפות רגליים מתוך הרצפה וליישר אותן. הבטן אסופה פנימה. הסתיימה לנו הדקה, אנחנו עוברים אחורה בחזרה לתנוחת הילד. לי נתפסו הכפות רגליים, אז אני עושה את תנוחת הילד בצורה הזאת, כשגב כף הרגל על הרצפה, שהכריות על הרצפה. תנוחת הילד הקלאסית זה זה, אבל לפעמים נתפס לי הכף רגל, אני יכול לעשות את זה. או בכלל, רגע להתאושש בתנוחה אחרת. הכל זה איזשהו מבנה כללי, שתמיד ניתן לשנות אותו בהתאם להרגשה שלנו, במיוחד כשאתם עובדים לבד עם עצמכם. נושם, נרגע, שואף את האוויר דרך האף ומוציא דרך הפה. מנסה להירגע, להרפות, לנשום. וממשיך הלאה, לוקח את הידיים קדימה, ונכנס לתנוחה שנקראת צ'טורנגה דנדסנה. אני מכופף את המרפקים, ומיישר אותם. יש הרבה מאוד
דרכים לבצע את התנוחה הזאת, כשהקלה ביניהם, התנוחה הקלה ביותר, זה שאני לוקח את האגן למטה ומכופף את המרפקים לאט, המרפקים צמודים לגוף, וחוזר בחזרה כשהחזה עולה ראשון, האגן נמשך בעקבותיו והולך אחורה. אז המעבר הזה בין שני התנוחות האלה, זה הבסיס הטוב ביותר לצ'טורנגה דנדסנה, כשהתנוחה המקורית היא בעצם בצורה הזאת. וזה הדבר. אבל אנחנו בתור מתחילים עושים את זה בצורה הזאת. נשמים. מצוין. הדקה עברה, אנחנו עוברים לתנוחה שנקראת הרבה. אנחנו מניחים את הראש, את המצח על המזרון, כפות הידיים על המזרון, כפות הרגליים דוחפות את הכפות, את הרצפה, ואני עולה עם כל הגוף למעלה. ומנסה לנשום. אני שם לב לעורף, לצוואר, הרגליים ישרות, כפות הידיים פונות לרצפה, לא לשמיים, אני רוצה לפתוח את החזה. מי שיש לו אפשרות מיישר את הרגליים, ואפשר טיפה לזוז ימינה ושמאלה. נשימה, הכתפיים מתרחקות מהאוזניים, הבטן בפנים, הרגליים ישרות. תרגיל מצוין. גם כאן, אם קשה לכם, אתם יכולים רגע לנוח, לנשום, להירגע. המנוחה חשובה לא פחות מהתרגיל עצמו. האיזון בין המאמץ להרפיה הוא הדבר הנכון ביותר, וכל אחד מאיתנו האיזון הוא שונה. והתנוחה האחרונה להיום, אנחנו חוזרים לתנוחה הראשונה שלנו, לתנוחה המאזנת, לתנוחת הילד. לוקחים אוויר, אנחנו נחוש עכשיו בתנוחת הילד קצת אחרת ממה שהרגשנו בהתחלה, כי הגוף קצת יותר חם, הדם קצת יותר זורם בגוף, בדרך כלל יהיה לנו יותר נוח בתנוחה הזאת, אבל לא חייב. כן, יכול להיות לפעמים פתאום שמשהו קורה לנו בגוף ומשהו מרגיש פחות טוב. אנחנו רק רוצים להיות קשובים ולכבד את זה. שלושה דברים חשובים בתרגול, נשימה, הרפיה ורוגע. ההרפאיה היא לא תמיד בכל תנוחה, כי לפעמים אנחנו צריכים בתנוחה להחזיק שרירים. בתנוחה הזאת של תנוחת הילד, אנחנו רוצים לנשום, להרפות ולשחרר. אוקיי, אז השבע דקות שלנו הסתיימו, של תחילת השיטה שימשי יוגה. אני מקווה שנהניתם, אני מקווה שתרגישו טוב בעקבות התרגול הזה, כי הרבה מאוד אנשים, הדבר הזה מאוד עוזר להם, לגוף ולנפש. לי הוא מאוד עוזר, להרבה לקוחות, ואני אשמח אם אתם תשאלו אותי שאלות, או תבקשו ממני דברים, או פשוט תבואו ולהתאמן איתי. זהו להיום, אני הייתי שימשי יוגה, תודה רבה, שיהיה לכם המשך יום נעים. להתראות.